שלום שלום, אני הולך היום לספר לכם סיפור אמור בדיקמנסה. בסיפור הזה אולי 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 ייגע בנושא של הרוחניות של כולנו, אולי ונזכה. תראי ראי ראי תראי דמיילם, תראי ראי ראי תראי דמיילם, תראי ראי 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 תראי ראי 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 בארץ ישראל לפני הרבה הרבה זמן. באחד הימים של הבצורת הקשה שהייתה בארץ ישראל, אנשים רעבים, אנשים צמאים, אין פשוט אוכל, אין אוכל, אין לחם ואין מזון ואין שום דבר בארץ ישראל, בפרט בחברון. יהודי צדיק, יסוד עולם, שקראו לו רב אליהו מני. כן רבותיי, כן כן כן, והנה רב אליהו החליט לנסוע כדי לעזור לקהילה מצרים. בנוסע נסיעה קשה מאוד, בחום וביובש למצרים. ולאחר נסיעה ארוכה הוא מגיע למערך שלו, שהיה באותם הימים הוא היה שר האוצר של מצרים, ושמו היה קטאוי צחה, אני מקווה שאני לא טועה בשמו. קטאוי צחה היה יהודי מכיר חכמים, יהודי חם. והנה הנה רב אליהו נכנס לאותו בית של אותו יהודי שהיה שר האוצר, והיהודי שלנו מחבק אותו ומקבל אותו בשמחה הכי גדולה שבעולם. מושיב אותו ליד השולחן, מתחילים לדבר ודסקס על כל מיני עניינים. והנה מגיע שעת צהריים, הוא מזמין אותו לארוחת צהריים. לא צריך לספר לכם, תדמיינו לכם, שעל השולחן הזה היה מכל טוב, מכל טוב הדברים הכי טובים, מלא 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 מלא. והנה הם אוכלים, מדברים, ושר האוצר פתאום מסתכל על השעון ואומר וואו, אומר לי רבי, אני חייב, אני חייב, אני מתנצל לפניך, אבל אני חייב, היום יש דיון גדול מאוד אצל המלך, דיון על מה? על המדים של 50,000 חיילי צבא מצרים, על תפירת המדים שלהם, ועל המכרז של המחירה, ואני הצעתי על הטיב של הבת ואת המחיר, הצעתי הצעה מסוימת, ואני מוכרח להיות בשולחן עם המלך והשרים.
אוקיי. אם נפרטים, ורב מברך אותו בהצלחה מרובה, והוא אמר לו, תשמע, תיזהר, שלא המסע ומתן ימשיך את הזמן עד שתעבור את זמן תפילת המנחה. הוא הבטיח לו שכך יהיה ונפרד ממנו. והנה שר האוצר שלנו מגיע למלך ויושבים באולם גדול מאוד, כל השרים, ודנים ומתשקסים על המחירים, על הבדים, והנה הזמן שלו עוד לא הגיע. מסתכל לשעון ואומר שאוטו, אוטו, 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 השקיעה, ואני עוד לא התפללתי, הבטחתי לצדיק שאני אתפלל ממך. אז הוא מתנצל לשרים על ידו, הוא יוצא החוצה בחדר קרוב לאולם הישיבות, להתפלל ממך, והוא נכנס לתפילה בעומק, ופתאום הגיע הזמן, המלך רוצה לתת לו לדבר, והוא מכריז עליו, ורואה פתאום שהוא לא נמצא בעולם. אז החברים קמו ואמרו שהוא מתנצל, שהגיע הזמן התפילה, והוא חייב להתפלל. טוב, גמר את התפילה, וחזר לעולם הישיבות. כשהוא חזר פנימה, אמר לו המלך, אני לא ידעתי שאתה צדיק כזה גדול, שבאמצע שאתה יושב בישיבה עם המלך והשרים, אתה רץ להתפלל. סיפר לו שר האוצר שהגיע מארץ ישראל צדיק גדול מאוד, והיה אורח שלו בארוחת צהריים, ולפני שהוא בירך אותו להצלחה לישיבה שלנו, הוא אמר לו, אל תשכח שלא יבוא זמן תפילת מנחה. ואני מתנצל לפני המלך שזה בדיוק מה שקרה. נתן לו את הזכות דיבור, והוא הציע מה שהוא הציע, והם סגרו את הישיבה, וברוך השם הכל הלך בהצלחה, ממש הצלחה רבה. והמלך פתאום נזכר שהיהודי שלנו אמר לו שהגיע לו אורח מארץ ישראל, צדיק, וביקש שירים עליו. הוא ביקש ממנו לבוא אליו, הוא רוצה לדבר איתו. ושר האוצר הלך למלך. והמלך רואה אותו ואומר לו, אני רציתי לדבר איתך. כבר מספר חודשים הבת שלי חולה מאוד במיטת הארץ שלה, והזמנתי את כל מומחי הרפואה. הזמנתי את כל האנשים שיכולים לעץ משהו טוב לבת שלי. וגם לאנשי הדת הערבים הזמנתי אותם, ואף אחד מהם לא היה להם שום תשובה, שום דבר שיכול לעזור לבת שלי. הייתי שמח מאוד אם תוכל להזמין את הצדיק שלך, ההוריה שלך, שתבוא לראות את הבת שלי. וכך היה. הזמין את רב אליהו מני למלך. אליהו מני נכנס לבת, התפלל תפילות שהקדוש ברוך יעזור לו, שיצליח, שינציח את שם השם בכל העולם, ושיקרה לו נס, שבת תברי. הוא עשה מה שהוא עשה, ולאחר 3 ימים קמה הבת ממיטת החולי שלה, התחילה לתפקד רגיל. תתארו לעצמכם איזה שמחה גדולה מאוד היה בבית המלך. בבית המלך הזמין אותו עוד הפעם, את קטאווי, את שר האוצר ואת הרב אליהו, להודות להם על מה שקרה. והנה המלך שואל את רב אליהו, תגיד לי משהו, אתה שמעתי שבאת מארץ ישראל, למה באת, מה צורכך? מתחיל לספר לו הצדיק שיש בצורת בארץ ישראל,
ופשוט אין להם מה לאכול. הוא בא לבקש ולהביא ממצרים מזון, לחם. המלך מאוד מאוד התרגש מהבקשה של הצדיק, ונתן הוראה לשלוח לחברון מסעיות שלמות עם שקי לחם, עם שקי תבואה, לשלוח לחברון שקי קמח, ונתן לרבי אליהו סכום עתק של זהובים, שיהיה לו עוד לקנות מה שהוא צריך. כן, רבותיי, נס גמור. ואני מגיע כרגע לפוינטה. בשגרת החיים המציאותיים שלנו, של יום-יום, לפעמים מצורך או לא לצורך, אנחנו שוכחים הדברים החשובים בחיים. אנחנו בזמן עבודה, בזמן מסחר, עובר תפילת, זמן תפילת מנחה, אנחנו דוחים אותה, שחז שלום לדפסית כסף, באים הביתה עייפים ממצוקות היום, וגם עוזרים קצת בבית, והנה עוד הפעם הזמן מתפספס. באמצע עסקים אנחנו דוחים שיעורים לשבוע הבא, ואנחנו דוחים בזה את מה? את תם החיים האמיתים שהם לנצח. אני רוצה לברך את עצמי ואתכם, שבשום פנים באופן, בשום פנים באופן, ממש לא. לא לדחות את זמני התפילה, לא לדחות שיעורים הקבועים, משום שהם באים לפני בורא עולם, בורא עולם מקבל אותם בשמחה, והוא יודע שנעשו על ידי האנשים בצורה הכי קשה מה שהם יכולים לעשות אותם. אז הוא מיד מיד עונה להם בנתינה מלאה מכל הלב. אז אני רוצה לברך אתכם ואותי, שנקיים את המצוות בזמן.